שור, שוב שלחו אותי פה לכרמל, בין אלוהים יודע את השם של העצים האלה. יש פה אלפי שקשוקות ששלחו פה, כל אחד חושב שהוא המציא את השקשוקה, זה ביבי עוד שקשוקה ועוד שקשוקה. מה זה? שקשוקה. אז בחרתי אחת פה, שקשוקה טבעונית, זה לילך אמרוסי, אנחנו עושים את השקשוקה שלך עם שינוי קטן קטן קטן, אבל תקשיבי, חם פה, אני נמות, אני לא יכול, בואי נחליף את החולצה, בסדר? אוקיי, יש לנו את זה, בסדר. טוב חברים, אז ככה, שקשוקה טבעונית מגניבה ממש, אני מתחיל בשום, בצל, פלפל חריף עם קצת שמן, נקפיץ אותם פה עד שהם יהיו שחומים וזהובים ויפים. יופי, אחרי שהבצל ישכים לנו אני מוסיף קצת קוביות עגבניות, ואני אוהב גם לשים מאוד עגבניות שרי, אז יש לי פה עגבניות שרי, אני טיפה אתן להם ערבור קל, ואני מוסיף מעט מים. עכשיו זה הזמן להעביר לאש גבוהה. אני מוסיף מעט רסק עגבניות, לא יותר מדי. עכשיו נוסיף טיפה תבלינים, פפריקה מעט שלא ישתלט על הטעם, ופלפל, מלח. להנמיך טיפה את האש, לתת לזה להתבשל, לראות שהנוזלים לא נגמרים, אנחנו נשאיר את זה ככה. טוב, חבל שאתם לא יכולים להריח את הריח, אבל לפחות לראות איך זה מבעבע אתם יכולים. וזה הזמן לעבור לקונספט הביצה הטבעונית. מה שיש לי פה זה טופו רך, מה שעשיתי פוררתי אותו, אפשר אפילו ממש לטחון אותו. מה שאני עושה, אני עושה כאילו שתי ביצים, יש לי פה ביצה אחת פה ועוד ביצה אנחנו נעשה פה, ממש שתי ביצים. וכדי לעשות את הצהוב של הביצה, אז מה שעשיתי, לקחתי עגבניות שרי ובישלתי אותן בקונפי, זה בישול בתוך שמן, עשיתי אותן רכות, עגבניות שרי צהובות, ותראו, הן ממש גם התפרקו מהקליפה וממש יצאו כמו הצהוב של הביצה, אפשר לראות. להניח את זה פה, שזה יהיה הצהוב של הביצה, אחד, הצהוב של הביצה, שתיים, ופטרוזיליה. כוסברה, סליחה, זה כוסברה. וביקשתי לחם מההפקה פה, אז העוזרת הפקה החמודה פה הביאה לי לחם אחיד, זה מה שהיא הביאה. מאוד בסדר, רצינו חלה, רצינו איזה משהו, איזה לחם קסטן, משהו, אבל בסדר. אפשר לחמם את הלחם על המכסה בינתיים. יש לנו פה את השקשוקה, שהיא מוכנה, שקשוקה טבעונית, כאילו ביצה, מגניב, כיף, אפשר לאכול את זה, ממש ראיתם, שתי דקות לא יותר. מה זה, יערן, יערן, איך זה נקרא? פקח שמורות טבע! אתה רוצה לטעום שקשוקה? הוא אוסף זבל. טוב, בסדר. אפילו ה... וואי וואי, שרפתי את כל הפעם, טעים?